כיתה או גן. איזה גוף, איזה גוף. אז מה זה אתה רואה? זהו, אני חושבת שאפשר לסיים את ה... איפה הילד? עוד תסתכל על הנוער שיתעיד אותך. הנה, תסתכל למצלמה עכשיו. כן. ועוד כמה שנים, עוד נאמר 20 שנה, כן, עוד 20 שנה. אוי, הנה, הוא מוכן בשבילך. הנה, הוא מוכן לדודה. מה, הוא התעורר? חיוך גדול למצלמה. חשבתי שהוא נרדם שם על השד שלך. הנה, לך לדודה. הוא הספיק לצלם אותו יונק? כן, כן? כן. איפה איפה דבורקי? איפה דבורקי? כן. משהו, טוב? איפה עידית הגיעה? משהו? הנה דבורקי, יש לך פה. לא הגיע. אתה רוצה שאני... להלביש לה? אני לא חושבת שצריך. לא צריך. מה אתה אומר, כן? הנה, תסתכלי, את עם שתי חולצות. הוריד עם סוודר. בואו נלביש לו. הנה, יידיש הפאפה. הנה סבתא מסדרת. נו, יאללה תתחתן. אני דודה, אני לא סבתא. אחי. כשלנועם יהיה ילד, אני אהיה סבתא. ילד נועם תתחתן. אני מתה להיות סבתא, אבל אני עוד לא. אולי ילד נועם. כן, את רוצה כבר נכד דבורקי. בכיף. באמת? ממש בכיף. ילד, היה בא לך עכשיו? ילד? כן. דבר כזה נאמר. בתור שכל הזמן, שאני אחראית עליו? הגזמתם. אוי, את היית אני מאושרת. בת 46, אני לא... בסדר. היינו בת בסגר. 18. תחשבי שאת בת 40. זה אותו דבר. ווקל, את ילדי השלישי והיא פחות או יותר בגילך. מה שעשיתי. רגע. נועם, ראית שיש לו ריסים שחורים כמו שלך? הוא דומה לברקאי. כן, נכון. נכון. וכשלילדים שלנו יש גם גבות מאוד כהות. אצלו זה הריסים. נו, בוא, לא צריך תתרומם. יותר תאורה? מוכן? יש לך מספיק תאורה? מוכן? קדימה. כן! הופה! אתה מצלם אותי או לשחק אותה יעני שאני לא רואה שאתה מצלם אותי? רגע, תן לי את המשקפיים למה אני יותר אפלתי. אני חושב שלא מצלם, אהלן, הוא עושה רק הצגות. דצמבר 93, המצב על הפנים, ממש על הפנים. הופלה. המצב על הפנים. או זהו, ספר קצת על הרדיו והטלוויזיה. נראה מה יהיה נועמיתות, נראה מה יהיה. כפרה שלי. רגע. ילד שלי, בטוח שלי. ככה נותנים לנו לחכות, תגידי. עשי לחכות. Hey everybody! Hi Mom! Hey Mama! Hi man! היי קוקי שלי, מה אני אגיע בסביח? שלום.